בזרעים, וזה היום בערך איפה שקיבוץ ישראל. זה היה בשבת, היינו שם, במוצאי שבת באו ואמרו לנו המצב במזר שהוא משלט מעל עמק יזרעאל הוא גרוע, תוקפים, צריך תגבורת. תגבורת לוקחים קצת מגדוד 13, במוצאי שבת בחושך הובילו אותנו לרגלי מזר. זה היה בסביבת מקום, מחצבה של נורית. ומכיוון שלא היו דרכים, אמרו עכשיו אנחנו מטפסים על ההר. אין שבילים, הולכים בין העצים. משום מה נפל בכבודי למנות כגשש. מה זה גשש? הגשש שאני ועוד מפקד שלנו, זה חבר ממעוז, קוראים לו סיומקה. אתם הולכים קדימה, כי יש חשש, שמה יש כאלה שכבר ערבים שהסתננו, ואתם עלולים להיפגש בהם. בדרך עוד למזר. אנחנו הולכים, מחפשים שביל בין העצים. טוב, אנחנו בסופו של דבר הגענו בשלום. שם בית אחד אומרים לי, זה בית של המוכתר, ושם היה המטה של המקום, של המגינים. היו שם כבר כמה פצועים, פגשתי שם את החבר שלי אלי פריה, שהוא אמר שהוא יורד למטה עם הפצועים. מה לעשות? אומרים, תשכבו בינתיים לישון, בינתיים אתם יכולים להישאר פה בתוך הבית. נשכבנו כמו שאנחנו לבושים מלא, שמנו את התרמיל מתחת לראש וניסינו קצת להירדם. בבוקר לקחו אותנו לעמדות. ההר היה עמדות בחצי גורן, האויב, מי שהיה פעם במזר יודע, רואים איזשהו שטח קצת מישורי, ואחר כך יש גבעות כמו של מזר, יש גם בצד שני. מה היה הטקטיקה שלהם? הטקטיקה שלהם היה להפגיס אותנו במרגמות, ואחרי שהם המשיכו לעשות את זה לחצי שעה או יותר, אז ניסו להסתער. כמה אתה נסעת? כן, יותר ואני אגיד את זה. העמדות היו חפורות במדרים אישיים, והאדמה שם זה מלא אבנים ולא יכלו הרבה לחדור, זה היו אולי תעלות בעומק של 50 סנטימטר, לא יותר. העמדות, הם היו קשורות בתעלות קשר בין העמדות. נקלענו פעם במצב מאוד לא טוב, זה היה בזמן של התקפה מערבים, שראינו אותם מולנו כבר במרחק של כמה עשרות מטרים, ונגמר לנו התחמושת. והמפקד של העמדה אמר, תוציא את הרימונים, ואז היה למישהו מחשבה, היה עמדה שלנו שהייתה במרחק של כמה עשרות מטרים, בא לראות למה אנחנו שותקים, למה אנחנו לא יורים. אז אמרנו, נגמר לנו התחמושת. אז הוא רץ והביא לנו, ואני יודע, היה איזה נס שהם לא התקרבו יותר, לא השתמשנו ברימונים, ובאותה זמן עמדות אחרות פתחו באש חזק, והם נסוגו. בלילה הייתי
לקחו אותנו קצת מעמדה לעמדה יותר אחורית, אבל אמרו אל תשנו. אף אחד לא ישן, את ההוראה. אז נצאת? מה? אז נצאת? לא, לא, אני, כן, בסדר, טוב שאתה מעיר לי. אף אחד לא ישן. אז לא ישנים ונלחמים ולא ישנים, אז קצת מטושטשים, זה ברור. למחרת אנחנו חזרנו לעמדות, ובצהריים יש הודעה. הביאו אוכל מבושל, וכל עמדה יכולה לשחרר תמיד בן אדם אחד, שילך למטה, שיקפוץ למטה, יאכל, יחזור, יתחלפו. בכל זאת היינו כבר קצת רעבים ועייפים ומטושטשים, הייתי אומר. בדרך בחזרה, כבר שמעתי בדרך שיש יריות בודדות. מישהו העיר שזה צליפות. טוב. מנסים להתכופף ולרוץ. פתאום אני מקבל מכה חזקה. כאילו שמישהו זורק אותי, נפלתי, ואני הבנתי שנפגעתי ברגל. אמרתי, אני מוכרח לזוז מפה, כי אם אני אשאר פה, את הכדור הבא אני אתפוס גם כן פה. אז אני, על אף שהמצב שלי לא היה טוב, זכרתי במרחק של כ10 מטר, ראיתי שיש גדר של סברס. זה לא, אומנם זה לא מגן נגד כדורים, אבל אני חשבתי שאני אהיה מתחת לזה, לא יראו אותי, לא ירגישו. טוב, אני זכרתי לשם, צעקתי, אני פצוע, בא אליי חובש, מנסה לסדר לי קצת את... איפה נצאת? מה? באיזה חלק של הגוף נצאת? בשוק, בשוק של רגע. והוא בא אליי והוא סידר לי את הרגל בסד. והוא אומר ככה, תשמע, אנחנו עכשיו לא יכולים להגיע אליך, אנחנו לא יכולים להוציא אותך, זה עכשיו 1 בצהריים, עד כשזה יחשיך, זאת אומרת, זה כמה שעות טובות, אנחנו נבוא ונוציא אותך מפה. אמרתי לו, אני מבקש ממך דבר אחד, תן לי בבקשה ממייה, לפי על ידי ממייה, ואני חושב שהוא נתן לי גם זריקה. זה מה אני חושב. טוב, אני שכבתי, והמצב לגמרי לא היה מלבב. אך, זהו. תארי בבקשה. כן. אחרי הפציעה, הורידו אותך, חזרת בחזרות קצרות, עד שהגעת לבית חולים עפולה, לא, לא, חיפה, כן. אחרי כמה זמן אתה חזרת פחות או יותר לרגילה? כמה זמן נמשך תאריך ההחלמה נמשך 7 חודשים. אני חזרתי בערך אחרי שנה, חזרתי לעבוד. עבדתי, זה היה בקושי, כי ברגע כזאת לעבוד בבוץ היה קשה, היו מאמצים גדולים.